Imagine של ג'ון לנון, האקורדים של הפזמון. F. ואז אני גם משנה את הפריטה גם שיהיה התפתחות, והאקורד שרשום לכם פה, רשמתי C בס E, אני אסביר למה קראתי לו ככה, סיפור על עצמאל. עכשיו אני כמו עושה C, אבל אני מתחיל לפרוט מהמיטה הרביעי. זה C עם בס E, זה E. זה F, זה E. אז מה שאני עושה זה... הורדתי במיטה הרביעי משריק שלישי לשריק שני עם אצבע שנייה, והיא התרוממה. זה יהיה C בס E, מה שרשום לכם, אז אני מנגן את זה. הבאסי הוא פה, כמו בסי שלכם, מיטה חמישי שריק שלישי. אז אני רוצה לפנות את האצבע השלישית, אני אחליף נזרת את האצבע השלישית ואשים אותה בבאסי. אז יוצא. ומי שנוח לו יכול מראש כבר לעשות את הדיאם עם הזרת. כלומר, מזרת מראש כבר, כי זה הולך להיות פה במידה חמישי שריק שלישי עוד רגע. G7, אצבע ראשונה, מידה ראשון שריק ראשון.